אפחד כי לעולם איני בודד לא אאבד כי לצידי תמיד עומד בדרך לפה כבר הבנתי שהסדנה שלי אין מה לגשת זה משהו שמשקיעים שנים, בונים אותו לאט לאט מעצמך לבד ממש לבד, אני ושותף שנינו שווי הנזק אני עוד לא כל כך עיכלתי את זה מהרגע שהתחילה השריפה וישבתי לעשות את זה כמו שצריך מעריך שבין 150 ל-250 אלף שקל הציוד הזה שהלך אז זאת הייתה פרנסה של שתי משפחות עם ילדים עכשיו היא שרופה לגמרי וצריך לראות יש לי חממות משנת 78 והיינו שם, היינו שם בזמן שזה התחיל והתרענו חשבנו שזה לא יפגע בנו אבל זה פגע בנו בצורה, זה אסון בשבילי לא יודעת למה לקום בבוקר גם מצד אחד שהבעלי הלך וזה בסדר, זה מחלה, זה אף אחד לא זה הגורל, אבל פה זה גם גורל אבל אני מקווה שנוכל לשקם ולעשות מזה את מה שזה היה. במשך שנים, 30 שנה זה פרנס אותנו. זה היה החיים שלי, זה היה מפעל חיים שלי. כשרו אלינו ואמרנו שיש שריפה ענקית ביישוב שבי שומרון, ישר ירדנו כדי לעזור בפינוי האנשים. תוך כדי הפינוי ראינו שהפנימיה שנמצאת כמה עשרות מטרים בסמוך, עולה בלהבות. אחרי שנגמרה השריפה, הלכנו לפנימיה לראות מה נשאר. כשהגענו, ראינו שפשוט לא נשאר כלום. כל הפנימיה שחורה, מלאה באפר. בפנימיה זה היה כמו הבית שלנו בעצם. היה שם הכל, היה שם עתיקים, עיתות, בגדים, כסף, נעליים. מה שקרה פשוט שאנחנו נשארנו רק עם הבגדים שעלינו. ואנחנו לא כל כך יודעים איך אני שבת שתקם מהשפה הזאת. משבתך ומשנתך, הם עיניים.